אז לפני הרבה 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 מאוד שנים, הרחק מכאן בכפר קטן חי לו ילד, והילד הזה ישב כל היום בבית וקרא ספרים. כל החברים שלו היו יוצאים בחוץ, רצים, משתוללים, קופצים, והוא ישב בבית ומה עשה? קרא ספרים, נכון? והנה הוא גדל והפך להיות נער, הוא חשב, רגע, מה אני אעשה? ומה אני אלך לעבור? כבר כל החברים שלי למדו מקצועות. אחד למד להיות נגר. מה עושה הנגר? תראו, זה סיפור עם הרבה שיתוף פעולה. אין שיתוף פעולה, אנחנו נלך לגרסה המצומצמת. מה הוא עושה? מנגר, על מה הוא מנגר? אל עצים, יפה מאוד. והשני למד להיות סנדלר. מה עושה הסנדלר? הוא מסנדלר את הנעליים. והשלישי למד להיות חיית. מה עושה החיית? הוא מחיית. אז על פי זה עורך דין הוא מעדן, אני מבין. לא ממש, אה? תופר בגדים. והנער שלנו ישב וחשב, ואז עלה לו רעיון. הוא החליט שהוא ייסע לעיר הגדולה ויפתח חנות למכירת חוכמה. מישהו פה פעם שמע על חנות למכירת חוכמה? מישהו פה פעם הלך לאיזה חנות ומכרו לו חוכמה? מה עשה הנער שלנו? הוא נסע לעיר הגדולה ושכר חנות. מצד ימין של החנות הייתה חנות ירקות. מה מוכרים בחנות ירקות? איזה ירקות? עגבניה! מלפפון! פלפל! מהצד השני היה חלבן. מה מוכר החלבן? רק חלב? בינות! והנער שלנו לקח שלט גדול וכתב עליו חנות למכירת חוכמה, וכל בוקר הוא היה יוצא מפתח החנות ומכריז בקול רם, חוכמה למכירה, רק היום במבצע, במחירים זולים. וכל מי שהיה עובר היה מתבונן דרך חלון הראווה, מסתכל והחנות ריקה, חוכמה למכירה. מי שמע על כזה דבר? ואף אחד לא נכנס לחנות. וככה בוקר בוקר הוא היה יוצא מפתח החנות, מכריז בקול רם, חוכמה למכירה. והנה חלף לו חודש ימים, והנער שלנו חשב לעצמו, טוב, אולי הרעיון הזה לא כל כך מוצלח, ואני אחזור אל הכפר שלי. הוא יצא בבוקר והכריז, חוכמה למכירה, כיום במבצע. והנה עבר ילד קטן, שמע את זה, ניגש אליו, אמר לו, סליחה אדוני, אני רוצה לקנות חצי קילו חוכמה, בבקשה. מה אתה אומר, אפשר לשקול חוכמה במשקל? אפשר או לא? כן. מי אמר כן? לא. איך? אי אפשר. רוצים משקל. רוצים משקל. אפליקציה, יש אפליקציה כזה. אז הנער אמר לו, מאחר ואנחנו לא בעידן אפליקיישן, אי אפשר לשקול חוכמה במשקל. אם כך אמר הילד, תן לי חוכמה במחיר מטבע זהב. והנער שלנו חשב. החוכמה שלי בשבילך היא, אם תראה שני אנשים רבים, אל תעמוד ותתבונן בהם. אם תראה שני אנשים רבים, אל תעמוד ותתבונן בהם. הוא כתב לו את זה על פתק. הילד לקח את הפתק, חזר הביתה לאבא שלו ואמר לו, אבא, היום עשיתי את העסקה הכי מוצלחת בחיי. היום קניתי חוכמה במחיר מטבע זהב. חוכמה? במחיר מטבע זהב? איזה חוכמה קנית? הוא הוציא את הפתק, ומה היה כתוב בפתק? אם תראה שני אנשים רבים, אל תעמוד ותתבונן בהם. הרי את זה כולם יודעים, בשביל זה שילמת מטבע זהב, רמאות, גניבה. בוא נחזור לחנות וניקח את המטבע שלנו חזרה. ואבא לקח את הילד, הם חזרו אל השוק, אל הנער מוכר החוכמה, והנער אבא אמר לו, רמאי, גנב! הוא אמר לו, למה? אם אתה רוצה את מטבע הזהב חזרה שלך, אז תחזיר לי את החוכמה. אז האבא הוציא את הפתק, הוא אמר, לא, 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 לא. אתה צריך להבטיח לי שהבן שלך לעולם לא ישתמש בחוכמה הזאת. ואבא שלו חשב פעמיים, הבטיח וקיבל את מטבע הזהב חזרה. Thank you.
המשרתות שלהן היו רבות ביניהן. והנה בוקר אחד יצא משרתת אחת מפתח הארמון, משרתת שנייה, הנה הן פוסעות אל השוק, מגיעות אל אותה חנות ירקות, אל אותו המדף, עליו מונחת לאט אחת. שלי, את לאט, אני הייתי לפנייך. מה פתאום שלי, אני הייתי קודם. שלי, שלי! והנה הן רבות על הדלת, ומי עובר בפתח החנות? עידן. הילד. ומה הוא עושה? נעמד ומתבונן, הרי הוא הבטיח שהוא לא ישתמש בחוכמה הזאת. אמרה לו אחת המשרתות, נכון, אני הייתי קודם, לא, אני. בסוף אמרה לו אחת, מחר בבוקר, אתה תגיע אל המלך למשפט, ותעיד של מי הייתה הדלת. הילד חזר הביתה, סיפר לאבא שלו את הסיפור, אבא שלו חשב, רגע, מה נעשה? אם המלך ישמע שהבן שלי ככה סתם מתבונן באנשים רבים, הוא מאוד יכעס. יש למישהו אולי רעיון? רעיון? זה רעיון, יש רעיון בבקשה? אולי צריך לקחת את המטבע הזה. טוב, אז זה כבר אין מה לעשות, לקחנו. אנחנו עכשיו בסיטואציון דה לה קומפלקס. מה עושים? אולי נלך לנער מחוי החוכמה, מה אתם אומרים? נלך. יאללה, הלכנו. איפה הכפיים? בוא נלך! הלכנו לנער מוכר חוכמה, והנער אמר, כמובן שיש לי חוכמה, רק כעת המחיר הוא 10 מטבעות זהב. 10 מטבעות? למה כל כך יקר? זה המחיר. ואבא הוציא בשפה מטבע אחר מטבע, והנער שלנו חשב. ובכן הרעיון שלי בשבילך היא, מחר בבוקר כשתלך אל המלך למשפט, תעמיד פנים כאילו שאתה לא יודע לדבר. כל מה שהמלך ישאל אותך, אתה תגיד לו שאתה לא יודע לדבר. למחרת היום הלך הילד הקטן אל הארמון. המלך יושב על הכיסא שלו, מחזיק שרביט ביד וכתר גבוה. אתה היית אתמול בשוק? אתה ראית את שתי המשרתות הרבות על הדלת? אתה ראית מי הייתה שם קודם? מה הוא ענה לו? אמר המלך, אם הוא לא יודע לדבר, הוא לא יכול להעיד בבית משפט. קחו אותו הביתה. והילד הקטן חזר הביתה. והנה חלפו כמה ימים, ואבא שלו חשב, רגע. אבל אם מישהו מהארמון יפגוש בבן שלי ויגלה שהוא כן יודע לדבר, המלך ישמע את זה, הוא יכעס גם עליו וגם עליי. מה לעשות? יש למישהו אולי רעיון, מקורי בהחלט. בכלל לא לדבר. בכלל, בכלל. כמה זמן את יכולה לא לדבר? ללכת לקנות חוכמה. לא לדבר בכלל. ללכת לקנות חוכמה? הלכנו. איפה אתם עם הכפיים? בוא נראה. ובכן, בהחלט יש לי חוכמה, אמר הנער, רק המחיר כעת הוא... אתם יודעים מה היה המחיר? 20. או, 100. בבקשה, 100 מטבעות. 100 מטבעות זהב! למה כל כך יקר? זה המחיר. ואבא ספר מטבע אחר מטבע, 100 מטבעות זהב. והנער אמר לו, אם כן, החוכמה שלי בשבילך היא, מחר בבוקר יום חג, וביום חג המלך שמח וטוב לב, אם תלכו ותספרו לו את הסיפור, הוא יצחק ויסלח. למחרת היום ניגשו האבא והבן אל המלך, סיפרו לו את הסיפור, והמלך הוא לא ידע לדבר, כל מה ששאלתי אותו אמר לי הם שיקרו עליי, הם רימו. רגע, למה אתם מסתכלים עליי ככה? המלך לא צוחק ככה? מי יכול להראות לנו איך מלך צוחק? יפה מאוד. יש פה עוד כמה מלכים שרוצים לצחוק? שיתוף הפעולה מהקהל מזעזע.
והמלך שלנו צחק וסלח, ובאותו היום הנער שלנו הפך להיות מפורסם. מכל אורכה ורוחבה של הממלכה הגיעו אנשים לקנות ממנו חוכמה, ולכל אדם הייתה לו חוכמה שמתאימה בדיוק בשבילו. אדוני המלך, החוכמה שלי בשבילך היא סוף מעשה במחשבה. מאיפה אתם מכירים את זה? מה זאת אומרת? זה רק הנער מוכר, החוכמה יודע בזה. סוף מעשה במחשבה? איפה אתם? סוף מעשה במחשבה? סוף מעשה במחשבה? אתם שם עושים... חבר'ה, מה אתם עושים? סוף מעשה במחשבה? והמלך כל כך שמח על החוכמה הזאת, הוא חזר אל הארמון, הוא ציווה על החיית שלו לרקום את המשפט הזה על מנת שהוא לא ישכח אותו על כל הווילונות בארמון, על כל הציפות ועל כל הציפיות. הוא ציווה על החיית שלו לחרוט את זה על כל הכוסות, על כל הקערות, על כל הכפות ועל כל הכפיות. סוף מעשה במחשבה תחילה. והנה חלף כמה זמן והמלך חלה במחלה. שר היועצים קרא לרופא ואמר לו, אולי הגיע הזמן שהמלך יהיה לך אחת ולתמיד. אני אתן לך רעל, אתה תוסיף אותו על כוס התרופה, תערבב היטב. המלך ישתה, ילך לישון ולא יתעורר, ואז אני אהיה המלך ואתה תהיה שר היועצים. מה אתם אומרים, הרופא הסכים? הרופא הסכים? לא. הסכים? לא. הרופא הסכים. והנה הוא לקח את הרעל, הוסיף אותו על כוס התרופה, הרבה וטב. הגיש אל המלך, אדוני המלך, הנה התרופה שלך. והנה המלך בא לשתות, הנה הוא מקרב את הכוס, הנה הוא מניח את השפתיים, הנה הוא בא לשתות ונעצר! המלך הרחיק את הכוס וראה שמה כתוב עליה? סוף מעשה במחשבה תחילה. והרופא ראה את המלך בא לשתות ונעצר, הוא אמר, הוא יודע, עדיף שאני יודע, הוא יכנס עליי פחות. לא! אל תשתה מהכוס, אני שמתי רעל, זה אני ושר היועצים רצינו להרוג אותך. אתה ושר היועצים אל הבור, הוא ציווה, וגם את שר היועצים. ומה הוא עושה למחרת היום המלך, אתם יודעים? שלח לקרוא למי? לנער מוכר החוכמה, ומינה אותו להיות מה? שר היועצים. ומאז ועד היום, בכל בוקר בבוקרו של אור יום ממעלות השחר, הנער שלנו נותן למלך חוכמה שמתאימה בדיוק לאותו היום.